אנחנו פה בגינה החכמה, המטרה שלנו בשלוש קומות האלה היה להסתיר את השכן עם צמחים שנשפחים, אבל השכן הקדים אותנו כמו שאתם רואים, וכבר סגר את עצמו עם התריסים, אז השכן לא יראה אותנו, אנחנו עוד מעט לא נראה אותו, תהיה הסתרה, קיר ירוק, שלוש קומות של 1.20 מטר, מדנית חכמה, מושקת ומנוקזת, גינה שלא צריך להתעסק בשבילה. תראו איזה יופי, הכל פה מרחף, הכל תלוי, התקנה מאוד מאוד פשוטה, מהירה, יעילה ולא מלכלכת, הכל מגיע מוכן מראש. כל החבר'ה פה מחכים שאני אסיים את הסרטון, נגמר הסיפור.